בכיר בבית הלבן הודיע אמש כי ארצות הברית תקצץ מחצית מהסכום השנתי שאותו היא מעבירה לסוכנות הפליטים הפלסטינית אונרה. על פי הדיווח של סוכנות הידיעות רויטרס, ארצות הברית תעביר לידי ארגון 60 מיליון דולרים ותקפיא סכום של 65 מיליון דולרים. שלום לסגנית שר החוץ, ציפי חוטובלי. שלום, ערב טוב. הנשיא טראמפ מממש את האיום שלו ומקצץ זמנית את הסיוע לאונרה ביותר מחצי. זה משהו שישראל תצליח להתמודד איתו? אנחנו קודם כל מקבלים בברכה את ההחלטה האמריקאית הזאת, כי היא החלטה חשובה. היא החלטה שאומרת שמה שהיה לא ימשיך להיות בכל מה שנוגע לארגון הזה. ארגון אונרה הוא ארגון שצריך לעבור מן העולם. במשך יותר מדי שנים נתנו לאונרה להתקיים בשם הרעיון של סיוע הומניטרי לאוכלוסייה הפלסטינית, כשבעצם בדלת הקדמית של הארגון הזה, שכל מהותו זה ארגון טיפול בפליטים, זה הנצחת הפליטות הפלסטינית לנצח. אנחנו מדברים על דור חמישי אחרי מלחמת העצמאות, המציאות שעדיין פנטזיית השיבה ללוד, לאקו, לחיפה, לרמלה, עדיין קיימת ומפעמת בקרב ילדים פלסטינים. רק שם הפליטות הזאת עוברת מדור לדור, כן. והדבר הזה מנציח את הסכסוך הישראלי-פלסטיני ומונע פתרון הסדר ושלום. כן, ולעניין אחר, ראש הממשלה בנימין נתניהו אמר הבוקר במהלך ביקורו בהודו כי השגרירות האמריקנית תעבור לירושלים בתוך שנה. יש אישור ממשרד החוץ לדברים האלה? אני יכולה להגיד לך שזה מידע שאני קיבלתי אותו רק מראש הממשלה הבוקר. אני כן יכולה לומר לך שבמשרד החוץ קיימת היום עבודת מטה מאוד רצינית, שאני מעורבת בה מאוד, בנושא של העברת שגרירויות נוספות לירושלים. אנחנו למעשה רוצים שהאירוע הזה הגדול והחגיגי של העברת השגרירות האמריקאית לירושלים לא יהיה אירוע חד פעמי, אלא ילווה בעוד מדינות. ראינו את גואטמלה, אתמול נפגשתי עם השגרירה מגואטמלה שאמרה שהם גם כן מתחילים לבדוק מבנים ותתקיים בקרוב פגישה שלה עם ראש עיריית ירושלים, להתחיל לחשוב על מיקום של השגרירות שלהם. מבחינת לוחות זמנים, האינטרס שלנו שיהיה כמה שיותר מהר. לאמריקאים כמובן יש תהליך וצריכים לעבור הרבה מאוד בדיקות שנוגעות לסידורי ביטחון, למיקום שהם חושבים שיהיה אידיאלי בשביל השגרירות שלהם, אבל בסוף אנחנו מאוד נשמח לראות דגלים מכל העולם מתנוססים בירושלים שמשיב את השגרירויות למקומם הטבעי, שם הן צריכות להיות כולן, ואנחנו במשרד החוץ עובדים במרץ כדי להביא עוד ועוד נציגויות שיבואו לבירת ישראל. כן, אין ספק, ואי אפשר באמת לדבר איתך בלי להזכיר את הביקור החשוב, ההיסטורי הזה של נתניהו בהודו. לא זכור לי באמת שראינו כזו קבלת פנים אוהדת בשום מדינה אחרת בעולם. מה מבחינתך ייחשב להצלחה אחרי הביקור הזה? תראי, קודם כל, אני מוכרחה לומר שאני מתרגשת כל כך מהתמונות שזורמות אלינו לישראל, ובעיקר מהרשמים שאנחנו מקבלים כדיווחים על ההישגים האדירים של המסע הזה. המסע הזה, חשוב לציין, הוא לא רק ידידות מאוד עמוקה שיש בין ראש ממשלת ישראל לראש ממשלת הודו, שבאמת זה בלב היחסים בסוף הידידות בין המנהיגים, אלא באמת מביאה כאן בשורה לכלכלת ישראל. יש כאן באמת שכבות שלמות של חיבורים עמוקים. אנחנו מגיעים היום לסחר בינינו לבין הודו, שהוא מתקרב לחמישה מיליארד. אני מאוד מקווה שהסחר הזה יורחב, ובסוף יש כאן באמת בשורה, מדינה שבמשך שנים היחסים איתה לא באמת הבשילו לתוצאות ולפירות, פתאום יש פריחה אדירה ביחסים, וזה בעיניי בכלל בעידן נתניהו משרד החוץ, ואני כסגניתו אני יכולה להעיד, באמת מדינת ישראל מגיעה להישגים בינלאומיים חסרי תקדים, וצריך לברך על כך, וכל מי שמצפה שגם הודו תתמוך בנו באום, אני אומרת זה רק עניין של זמן, תנו לתהליכים האלה להבשיל. כן, אין ספק, סגנית שר החוץ ציפי חוטובלי, תודה רבה לך. ובהצלחה לראש הממשלה, במסע החשוב שלו.